מה קורה חברים? כאן רוי בעוד סרטון, והיום יש לנו עוד אורח. הפעם זה לא אור, זה אבא שלי. והיום נעשה, כי נגמר העונה ואין עוד גמר משחקים. אז היום נדבר, נעשה סיכום על כל העונה הזאת. אבא, אתה מוכן? יאללה, קדימה, בוא נתחיל לרוץ. יאללה. בכללי, עונה מאוד משונה מהרגיל, נכון אבא? זה מעולה. עונה מעולה ורע. נכון? ורע? רע בקטע של כמה קבוצות. חיפאיות בעיקר. כן, נו, היו קבוצות שם שלא עשו את מה שהם היו צריכים לעשות, לא עמדו כמו שהם היו אמורות לעמוד, לא סיפקו את הסחורה שלהם. וגם הרבה קבוצות שהפתיעו השנה, כמו שני הראשונות שלנו. שני הראשונות, כמו הפועל תל אביב. הפועל תל אביב, פתח תקווה. קבוצה שעלתה לראשונה לליגת העל. גם פתח תקווה. פתח תקווה, קבוצה שהפתיעה, סגרה פלייאוף עליון. אבל אני רוצה להגיד לך דבר כזה, הדבר שהכי הפתיע אותי זה הירידה של אשדוד. הירידה של אשדוד באה בגלל החלפת מאמנים שלה וההתנהלות הלא טובה של ג'קי בן זקן, שהוא כל פעם החליף מאמנים, עברו איזה 4 מאמנים שם, שם את אבי אבינו ואת כל אלה. שרון מימר, והביא את זה והביא את פה. אני מבין, אבל אני כאילו די הופתעתי, כי היא קבוצה שטובה בלשרוד. מבחינת הסגל שלה לפלייאוף התחתון, היא אחת הקבוצות עם הסגל הטוב. נכון. הכי טוב שיש. פשוט לפי דעתי... כנראה כל מה שאמרת עכשיו עם המאמנים וג'קי בן זקן. כל המאמנים, כל החילופים האלה זה משהו שפגע. נחזור רגע אחורה, תראה את מכבי חיפה. את השינויים שעשו שם, תראה, בכר עזב עונה קודמת. בכר חזר עונה אחרת. הביאו לי את פלורס, ואז פתאום לקחו את פלורס, העיפו אותו משם. אני אגיד לך דבר כזה, פלורס לא היה צריך לעוף. זה הפסדי קטן, לא כזה נורא. פלורס לא היה צריך לעוף. מי שהיה צריך לעוף זה יעקב שחר. ועוד כמה שחקנים. לא יעקב שחר, לא קשור ליעקב שחר. עוד כמה שחקנים? קודם כל זה סגל שחקנים שלא טוב. בוא נתחיל מזה, מי שהיה צריך לעוף זה ליאור רפאלוב. מהתפקיד של מנהל מקצועי, זה לא התפקיד. אבל ליאור רפאלוב לא קבע על דייגו פלורס, אני חושב. רפאלוב הוא אחד הגורמים שהביאו את דייגו פלורס למכבי חיפה. תראה, זה מכבי חיפה. בואי נלך על מכבי חיפה לרגע. מכבי חיפה העונה הייתה אחת הקבוצות הגרועות. מאכזבות. האכזבה הכי גדולה של ליגת העל העונה. מקבוצה שהייתה אמורה לקחת אליפות. הגיעו למצב שהתמודדה עם לעלות בכלל לפלייאוף העליון. זה שבסוף היא הגיעה לפלייאוף העליון זה משהו אחר, אבל היא התמודדה. והכל זה מתוכניות ומהחתמות של באמת לא יודע איך הם הגיעו לסיטואציה הזאת, מסטיוארט, ליובנוביץ', לאגבה, גם בנסון. גם החלטות עם מלמד, או מה שהיה שם עם החלטה רפאלוב. להביא את מלמד, ואז קרקע אותו לספסל, אתה מביא את החלוץ שלך, את מלך השערים של הליגה, אתה מקרקע אותו לספסל, שאלה. טוען על GPSים. אתה מאשים פה איזה רפאלוב בכל התקרית הזאת של מכבי חיפה. כן. יש פה עוד כמה אשמים. זה לא רק הוא, יש לך את איציק עובדיה, את יעקב שחר שם הוא כבר לשחרר. בסדר, אבל מי שמשחרר, מי שמשלם את הכסף זה יעקב שחר. מי שצריך לתת את המילה אם לשחרר או לא, זה מנהל המקצועי, זה מאמן, זה לא יעקב שחר. יעקב שחר בסוף אומר, סבבה, משחרר או לא משחרר. בסדר, אבל אני חושב שהוא כבר לא, כי עשה שנים מאוד יפות במכבי חיפה, אבל די, נגמר. אבל זה לא קשור אליו. הרבה לא קשור אליו, כי הוא משחרר את הכסף. הרבה לא קשור אליו, אבל גם... בסדר, אבל הקבוצה היום עומדת על 120 מיליון שקל תקציב. בין התקציבים הכי גבוהים שיש בליגה, אם לא הכי גבוה בליגה. זה שבוחרים לשחקנים הפחות טובים, הביאו סדריק דון ב1.5 מיליון יורו, על מה? על שהוא לא יעשה כלום? בנסון הביאו אותו, הביאו לי שחקנים, ועכשיו יש שמועות שרוצים להחזיר את שואו, ורוצים להחזיר שחקנים כאילו שלא היו, לא שיחקו. על מה אתם מביאים אותם בכלל? מה אתם מחזירים אותם? אני חושב שהם בעונה הבאה, זה הגיע לרמה שכמעט כל הסגל פצוע, זהו. כי שים לב, 13 שחקנים שזה שליש מהקבוצה, נפתעו. עונה הבאה, מכבי חיפה, סליחה לכל אוהדי מכבי חיפה ולאוהד שפה, היא תהיה לצערי הרב אותו דבר כמו השנה, אם לא יותר גרוע. אם היא לא תעשה רכש טוב, כמו שעכשיו הבנתי שרוצים להביא מאמן זר
לא מאמן קבוצה, אלא עוזר מאמן זר, רוצים להביא לבחר. בחר מחפש עכשיו עוזר מאמן. אני חושב שגם בחר צריך לעוף. בחר לא צריך לעוף, זה לא אשמת בחר. חצי אשמת. זה לא אשמת בחר. בחר קובע מי עולה. בחר כבר כאילו, לפי דעתי הגיע לשיא שלו. כן, עשה 3 בבאר שבע, עשה 3 במכבי חיפה. אני יודע, זה לא מה אמרתי, זהו. הוא לא צריך לסיים כי הוא אשם. הוא לא אשם, ממש לא אשם. הסגל שנתנו לו, הוא עשה עכשיו. איך אומרים? הוא בהלכות אצל ליאור רפאלו, כי אחרת מלמד היה על המגרש. והמבקיע, הוא היה מגיע למלך השערים. בזכות מלמד מכבי חיפה בפלייאוף העליון, בתכלס. בזכות מלמד? רק בזכות מלמד. באמת? כן, הוא הבקיע את הגול שגרם להם לעלות לפלייאוף העליון. אבל יש עוד כמה שחקנים שאני חושב ש... בזכות מלמד. עכשיו שוב, בוא נגיד את זה ככה, אם לא הייתה מכת פציעות מכבי חיפה, לא פיינגזיכט, לא שטייפמן, לא אלעד אמיר, לא גבאי, לא דרזי, לא סולומון, לא לוסקי, אף אחד לא היה עולה לשחק. אף אחד. אם לא הייתה מכת הפציעות מכבי חיפה. אף אחד לא היה מקבל הזדמנות. אבל טוב שהביאו להם את ההזדמנויות, הם אחרי שחקנים. נכון, אבל שוב, זה כי לא היה להם, כי לא היו שחקנים. אם קורנו היה נשאר, והבלמים לא היו נפצעים, ואלי מוחמד לא היה פצוע, וכל הסגל לא היה פצוע. אני יודע, אבל כאילו כל הכבוד לשחקנים האלה. ברור. כי הם ישר מנוער ומפתיעים. ברור, אבל אני אומר שאם לא היו עולים, אם השחקנים אחרים לא היו פצועים. נכון. זה הסיבה שהם עלו. זה הכל. לא כי צריך זהות וצריך פה, ובוא נעלה את הצעירים, ובוא זה. לא. הם עלו כי לא הייתה ברירה לבחר. לא ברירה. זה אחרת הוא משחק עם 11 ועוד 4 על הספסל מחליפים. שאלה. איתי מרדכי קובע אם אפשר או לא? אם הוא יכול להעלות אותם או לא? מהנוער? כן. הוא חלק מההחלטה, נכון? הוא חלק גם מההחלטה, כן. כי אם הוא לא מאשר, אסור להם. כי עובדה אם תראה, הם החזירו גם אותם לנוער חזרה. נכון, שהוא היה צריך. מדריד וכאלה, החזירו אותם. אבל, תראה, זה מכבי חיפה. אני מאוד מקווה שמכבי חיפה יסתדרו עונה הבאה. תתאפס על עצמו. כי באמת צריך את הקבוצות הגדולות. ואם הולכים לקבוצות הגדולות, תראה באר שבע. באר שבע עכשיו החתימו את קוז'וך. החתימו עכשיו את... צריך לחפש לך את הדן ביטון הזה של מכבי חיפה. כן. צריך למצוא את יש את מלמד, הוא עוד סבבה. אבל הוא לא אותו תפקיד. צריך את הקנגווה, את הלוקאס ונטורה של מכבי חיפה. מכבי חיפה צריכים את השלישיית קישור של באר שבע. זה מה שהם צריכים. הם צריכים את השלישייה הזאת. יש להם את עלי מוחמד, הוא סבבה, אבל... הוא עוד סבבה. הדבר היחיד שהם יכולים לעשות זה להתחיל לחפש, לא לסמוך על ליאור רפאלו, אני חושב, כי הוא קלקל... אבל אין מה לעשות, עכשיו רפאלו מנהל מקצועי. נגמר הסיפור. זהו, הלך לנו השחקן. לא, נגמר הסיפור. זה, אבל ההחלטות הן יהיו בשיתוף פעולה עם בכר הפעם. נכון. כי הוא לא יכול להחליט לבד, הוא חלק מהקבוצה גם המאמן. תראה, הייתה עונה מפתיעה בכל הקבוצות. בכל הקבוצות. זה גם עונה מפתיעה. אני אעשה לך דבר כזה. כל הכבוד למכבי חיפה, שהצליחה לפחות להישאר בפלייאוף העליון, כי לעלות ממקום 10, אני לא חושבת שזה דבר הכי קל בעולם. נכון. אבל כנראה, היא הייתה ממקום 10, היא הגיעה למקום רביעי. אבל הקבוצות שם היו מעליהם, לא היו כאלה טובות. כל מי שהיה מעל 10, אם זה סכנין, ואם זה אשדוד ונתניה, ופה. אבל שוב, אני אומר, הייתה ליגה מפתיעה. הריב על המקום הראשון, שני, היה מאוד מפתיע. ברק יצחקי עשה עבודה. על זה אני רוצה לדבר איתך, על ברק יצחקי. שאלוהים יודע למה הוא עזב. שמעת, הוא התפטר עכשיו, זהו? כן, הוא התפטר, הוא סיים. לא יודע אם הוא התפטר, הוא סיים, להבנתי. מה החוזה כאילו? בגלל כסף. כנראה הוא רצה, היה שם איזשהו סיפור. להבנתי, כן הוא רצה שכר, נראה לי שהציעו, לא את מה שהוא רצה, לא הבנתי בדיוק. עכשיו מי שיחליף אותו זה אלמוג כהן, המנהל המקצועי, שהוא עשה פלאים בבית"ר, הביא את השחקנים הנכונים בעמדות הנכונות, גדרני בקרבלי, והביא את הקישור של דור מיכה וירין לוי ובן שמעון. הוא גנב ממכבי חיפה? כן. הוא הגנב? הוא הפושע? אז הוא בנה קבוצה לתפארת, באמת אחת הקבוצות הטובות. זה שבסוף הם נפלו, מה שנקרא במאני טיים, בשלב האחרון, איך הם ניצחו את פתח תקווה?
כאילו במושבה. לפי דעתי פשוט מה שקרה, הם היו בהיי ובלחץ, הם היו בלחץ והם חשבו שוואלה יהיה להם משחק מאוד קל כי זה פתח תקווה ופה אז הם התחילו לשחק על זה שעננים. אז זה מה שקרה. אני, גם אם הייתי במצב זה פתח תקווה זה קל, לא הייתי בשענן בגלל שזה... זה המאניטיים, כמו שאמרת. לא, זה ברור, לא באים במאניטיים, לא באים ככה לא שאתה באים במאניטיים. ככה במאניטיים, בתור שענן. אתה לא בשענן, במיוחד שאתה על הפרש של 2 נקודות מהמקום הראשון, כל רגע אתה יכול להשתנות. אין מה לעשות, אתה לא בא ככה. אני חושב, רגע, נגד מי המחזור האחרון של בית"ר? בית"ר, פתח תקווה, הפועל תל אביב. אם הם לא טועים, ניצחו, או תיקו, לא יודע. אני חושב שאם הם היו מנצחים את פתח תקווה, יש מצב הם היו זוכים באליפות, בגלל שמכבי חיפה, כמו שאתה ראית, 5-2. לא יודע לא בטוח מה היה, כן. אי אפשר לדעת מה היה קורה. יכול להיות בגלל בוא נגיד ככה, אם בית"ר הם מנצחים את פתח תקווה, זה עדיין היה ישר 2 נקודות, כי באר שבע ניצחו. הם היו מובילים. באר שבע בכל מקרה ניצחו אותה באותו מחזור. ואז היה עדיין 2 נקודות. זה אומר שבמחזור האחרון כולם צריכים לבוא ולכסח, מה שנקרא. להגיד לך אם יכול להיות שמחיפה היו קוראים את באר שבע? לא בטוח. בגלל שהם ידעו שההפרש הוא עכשיו 3 נקודות. לא זוכר כמה הוא היה, או 4 נקודות. ולא 4 נקודות, ובכל מקרה לא היה סיכוי לבית"ר, גם אם באר שבע גם אם זה היה נראה לי הפרש 3, גם אם היו יוצאים מפסידים באר שבע, ובית"ר היו מנצחים, זה עדיין היה הפרש של נקודה. אז זה לא משנה מה היה קורה. אתה מבין? אוקיי, ויש לי... אנחנו היינו בגמר הזה, גביע המדינה, נכון? על זה אני רוצה לדבר, כל מה שהיה שם. תראה, גמר... זוועתי. זוועתי מבחינת שיפוט. מבחינת האלימות שהיה שם. אלימות זה שחקנים, זה אחר כך. אלימות זה הספק שיקרה דבר כזה, זה תמיד קורה. זה תמיד קורה בגמרים, אבל האלימות שם באמת... לא נורמלית. קפיצה של ביילי. לא הייתה אמורה לקרות, לא היה אמורים לקרות. הכל היה בגלל הקהל של תל אביב. לא יודע מה נאמר שם. זה היה קריאות גזעניות כלפי איסט, אז הוא התחיל מכות. לא, אני חושב שזה לא היה קשור לזה. איסט הלך לצד שני סתם. לפי דעתי הוא הלך להריב שם על משהו אחר. אבל זה התחיל בכלל ליד הספסל של מכבי. נכון, בהתחלה, לפני שנגמר המשחק. לא יודע מה קרה שם, לא יודע מה הסיפור, זה רב עם זה, הוא אמר מילה ככה, זה לא משנה. אתה באירוע אחר, יש לך את נשיא המדינה שיושב בקהל, אתה לא יכול לעשות דבר כזה. נשיא המדינה שיושב? כן, נשיא המדינה מגיש את הגביע, אתה לא יכול לבוא ולעשות את הדברים האלה. מבחינת המשחק, היה סבבה, החמצות או נורמליות לקבוצה. באר שבע לא היה, באר שבע לא הייתה באר שבע כמו שרגילים. כמו שאנחנו מכירים אותם, נעשה את זה ככה. אבל שיפוט, מכבי תל אביב לא הפתיעו. מכבי תל אביב שיחקו כמו מכבי תל אביב. באר שבע לא שיחקו בבאר שבע. מכבי תל אביב לא שיחקו, הם ניצחו רק בגלל השיפוט, לא יותר מזה. בלי שיפוט הם לא מנצחים. מכבי תל אביב משכו זמן ב-10-15 דקות האחרונות, כל רגע הם נופלים על הרצפה והוא שורק להם. במקום לתת המשכיות המשחק, או במקום לתת צהובים שם לשחקנים על משיכת זמן, אתה מקבל את מה שהם עושים, אתה נותן... ועוד השופט הזה קיבל, זה שופט העונה? אז לא קיבל מה לא קיבל, זה לא כזה משנה מה הוא קיבל, מה הוא לא קיבל, אפשר לשפוט אותו במשחק אחד, אבל במשחק הזה ספציפית, משחק גמר שלא יהיו אמורות להיות עצירות, ואם יש עצירות, כי אתה רואה שזה עצירות מכוונות, אז תוציא צהובים, כמו שהוצאת בסופו של דבר למליקה, על המשיכת זמן שלו. וגם זה היה הכי הרבה זמן. יכולת להוציא לעוד 5-6 שחקנים של מכבי תל אביב, רק על המשיכת זמן שלהם, על הנפילות האלה. אז בוא, תהיה קצת הגיוני. וזה משהו שקטע את המשחק. זה היה יכול בכיף, המשחק יכול לרוץ, ויש מצב אפילו שבאר שבע היום מנצחים. יכול, לא יודע מנצחים, אבל תיקו. לפחות תיקו ואז הערכה, פנדלים, זה. אז תראה, האווירה הייתה אווירה מטורפת. כן, אנחנו היינו ביציאה. ואנחנו לא עד בית"ר, אנחנו לא עד באר שבע. היינו ביציאה של באר שבע. היינו ביציאה של באר שבע, היה אווירה מטורפת. שני הצדדים, אין מה להגיד, שני הצדדים עודדו, פירוטכניקה, דברים כאלה. איזה פירוטכניקה? אבוקות וכל הדברים האלה.
אבל המשחק... פחות, כן. הנה, אתם רוצים לראות משהו שהיה מהמשחק? זה האולטרס של באר שבע. חילק בכל מקום, נכון? כן, חילק שם ביציע של באר שבע, דגלים, אחרי הזכייה. או לא, ביציע עצמו, לא לפני, לא, ביציע. ביציע, כן. תראה, לגבי הליגה, נחזור רגע לליגה. לא, תחתון, אני יכול להגיד לך שהוא לא הפתיע יותר מדי. לא, כאילו, הוא כן הפתיע בירידה. בירידה ובעוד כמה קבוצות. קודם כל הוא כן הפתיע בירידה. אני יכול להגיד לך שאם טבריה, למשל, חושב שירדו לטבריה 8 נקודות, היא לא הייתה מורדת בסיטואציה שהיא נמצאת עכשיו. היא ירדה עם 6. עכשיו, לחשוב שאם שמשלב שהבא מתחילים כבר במינוס 6, הם מתחילים מקום אחרון בלי שום קשר. זה אומר שרק בשביל להגיע ל0 נקודות, הם צריכים לנצח 2 משחקים. 2 משחקים. שאנחנו כרגע אנחנו לא יודעים מי הקבוצות שמשחקים, יכול להיות שהם יפלו על קבוצות גדולות, יכול להיות שהם יפלו על קבוצות גדולות, אי אפשר לדעת. בהצלחה. ריינה בסוף העונה נתנו תצוגה יפה. ממש. נלך הניצחון על הפועל חיפה. כן, התעוררו לחיים פתאום, בניצחונות, פתאום אתם מתעוררים לחיים. אבל זה כמו מה שקרה עם מכבי חיפה. איפה הם היו כל העונה הזאת? כאילו, אתה כל העונה, זווה, אתה לא מנצח שום משחק. מגיע לפלייאוף, פום, מתפוצץ. משחק כמו בית"ר ירושלים, הפועל באר שבע. זה לא נורמלי. יכול להיות אולי שבגלל שזה הגדולות, לא יודע, אי אפשר, באמת שאין מושג מה הסיבה, אבל תראה, הליגה הייתה, איך אמרו מלא פעם שנים, הליגה הייתה אחת הליגות הטובות והמעניינות העונה, עם כל הקושי. מכות הפציעות שהיו בליגה הזאת הן לא נורמליות. מכבי חיפה עם 13 פצועים. האינטנסיביות של המשחקים אחרי המלחמה, המשחקים אחרי המלחמה, כשהחזירו את הליגה, בהתחלה רצו לבטא את הליגה, לסיים את הליגה. אז אמרו, בוא נחזיר, כן, רצו לסיים את הליגה. רצו לסיים את הליגה, כי אמרו, איך נחזיר את הקהל, איך נחזיר את המשחקים. ואז הגיעו להחלטה, בוא נעשה כמעט 2 משחקים בשבוע, 2-3 משחקים בשבוע. זה קשה, אנחנו לא ליגה אנגלית, אנחנו לא ליגה ספרדית, אנחנו לא ליגה איטלקית, אנחנו לא ליגות גדולות. השחקנים הישראלים לא מורגלים למשחקים בקצב כזה ובתדירות כזו גבוהה. אין לך מספיק זמן להתאמן לכל משחק, ללמוד את אין, מאמנים אמרו, אנחנו עושים אימון שחרור ועושים אימון לפני משחק. זהו, אין זמן. מה זה אימון שחרור? אימון שחרור אחרי משחק. באים, עושים שחרור קל, קצת פיזיותרפיה, קצת דברים כאלה. לא היה זמן. קבוצות שיחקו בשישי ושיחקו פתאום בשבת ויום ראשון אחר כך. היו רמות כאלה של אינטנסיביות. דבר שגרם לי לעייפות החומר של שחקנים ולפציעות. עשה את הליגה יותר מעניינת. כן, כי קבוצות גדולות שהתעייפו הפסידו פתאום. שזה מעניין. באר שבע, פתאום 4-2 מכבי חיפה. 5-2, סליחה. זה חתיכת דבר. זה לא דבר שקרה? אז אני לא, אז מצד אחד השיטה הזאת יצרה קצת עניין. מצד שני זה גרם להרבה לחץ והרבה פגיעות בשחקנים נפצעו. ואם אתה שואל אותי עכשיו אם זה היה כדאי, לא חושב שזה היה כדאי. להחזיר את הליגה? להחזיר את הליגה למתכונת הזאת. אני חושב שאם הם מחזירים את הליגה כמו שהיא הייתה בכללי, הליגה הייתה אמורה להיגמר אתמול. 31 במאי. נגמר. נכון. בסופו של דבר, זה היו צריכים להחזיר את הליגה ואולי להאריך אותה. הבעיה היא שאתה לא יכול להאריך אותה בגלל המונדיאל, אתה צריך לבקש מוופא אורכה מיוחדת, בקשה מיוחדת להאריך. וופא לא היו מאשרים אותה, פיפא לא היו מאשרים אותה. באמת? למה שלא יעשו דבר כזה? כי כל כזה ישראל, ובלי שום קשר, הם לא מאשרים, כי יש לך את המונדיאל, ועוד כל מיני דברים. וליגת האלופות, תתחיל עוד מעט, ביולי כבר מתחילים המשחקים המוקדמים של ליגת האלופות, כל הבתים, כל הזה, ויש לך 2 קבוצות שצריכות להשתתף בליגת האלופות. נכון. בית"ר ובאר שבע. זה לא ליגה אירופית, בית"ר? בית"ר, אם אני זוכר נכון. אני אבדוק דבר כזה. אני צריך לבדוק, לפי דעתי מתחילה בתים מוקדמים. נכון, מקום שלישי. בתים מוקדמים, מקום שלישי הולך לאירופית, רביעי לקונפרנס. אני רוצה לדבר איתך בתור האוהד של הקבוצה, על הפועל חיפה.
הפועל חיפה, תראה, הפועל חיפה זה לא הפועל חיפה שהייתה. אף פעם. לא חושב. היא לא הייתה, זה לא הפועל חיפה שהייתה. זה לא הפועל חיפה שהייתה, אבל להיות גם. השינויים שעשו עם המאמנים, אני חושב שלא היה צריך לקרות. גל הראל? חיים סילבס לא היה צריך לבוא, גל הראל לא היה צריך ללכת. אני לא רוצה להשמיץ את יואב כץ, כי הוא כן עשה דברים טובים לקבוצה, הוא כן הביא פתאום 9 שחקנים, אומנם בסכומים נמוכים, אבל הביא שחקנים שהם יחסית טובים. די טובים, כן, הם די הפתיעו. אני חושב שהוא צריך להשאיר את גל הראל ולהביא את השחקנים האלה, לתת לגל הראל את הניסיון של השנה הראשונה שלו, בכל זאת שנה ראשונה מאמן של ליגת העל. לא אימן עוד, הוא היה עוזר מאמן של רוני לוי, הוא לא אימן עוד. לתת לו, תן לו ליהנות מהספק הזה, הקבוצה לא הייתה יורדת לפי דעתי עם גל הראל, או לא הייתה בסכנה לפי דעתי לירידה עם גל הראל, אם היו מביאים לו גם את השחקנים. אני אגיד לך דבר כזה, אני לא יודע אם אני צודק, כי זה קרה אחרי זה, לדעתי, שעם השחקנים שיואב כץ הביא, אני חושב שחיים סילבס, בוא נעשה את זה ככה, הוא די הסתדר איתם, הוא ידע מה לעשות איתם, אבל אני חושב שגל הראל, כי אני ראיתי כבר את השחקנים האלה משחקים, אני לא חושב שזה גל הראל היה מתאים לשיטת משחק. גל הראל היה כן מתאים לשיטת משחק. באמת? כן. חיים סילבס משחק הגנתי מדי. מדי. גל הראל לא משחק הגנתי. הוא משחק יותר אמצע קדימה. אבל זה הבעיה שיואב כץ הביא שחקנים. לא, הוא הביא שחקנים הגנתיים כי היה צורך בזה, זה נכון, זה לא משנה אם אתה גל הראל או אם אתה ברק בכר. בסדר, אבל לא צריך להפציץ את ההגנה. כן, זה יותר מדי. 5 בקו 5. אתה לא צריך לשחק ככה. אתה לא יודע מה, אתה משחק כל היום מול הגדולים. מול הפועל תל אביב נגיד. אתה משחק? לא, הגעת לפלייאוף תחתון. אתה היום משחק בפלייאוף התחתון. משחק 3 אפילו בהגנה. אל מול הקבוצות הפחות טובות בליגה. לא אומר הכי גרועות, אני אומר פחות טובות בכוונה. ואם אתה משחק מול הפחות טובות, אז זה לא אומר שאתה צריך לשחק פחות טוב, אתה צריך לשחק יותר טוב מהם. אתה לא יכול גם לשחק הגנתי מדי. אבל גם לא התקפי מדי, תשכח. לא, שחק באמצע, שחק התקפי. 4-4-2, 4-3-3. למה לא? שחק התקפי. למה לא? לא, אני אעשה לך דבר כזה. יש משפט שאומר, הגנה זה הדבר הכי חשוב במשחק. כי הגנה עוצרת שערים ומבקיעה שערים. אבל אני מסכים איתך עם מה שעשו, שזה לא היה חכם להציב כזה הרבה בהגנה. אין בעיה, אז אתה יודע מה, אז אתה צחק, אתה אומר ההגנה הדבר הכי חשוב. אז למה אתה משחק 5-5? מה 5? למה אתה משחק 5-5? פעם ניסו את הרכב הזה? לא, אני אומר, למה אז אתה לא משחק 5-5? אם ההגנה זה הדבר הכי חשוב. גם ככה ההגנה מפקיעה. בוא, לך היום למלך השערים. יש חלוצים במלך השערים? לא. מי הפקיע בעיקר? חוץ מגיא מלמד. עזוב, חוץ מגיא מלמד שהוא לא, אני מדבר על החמישייה הראשונה. דור פרץ או גריסה שהוא לא חלוץ. אף אחד לא חלוץ. דן ביטון שהוא אף אחד לא חלוץ. יש לך, כולם קשרים. אוקיי? כולם הקשרים, כנף. בסדר, כולם נמצאים במרכז המגרש. הם לא בחלוץ. הם לא חלוצים. אז אם חלוצים גם ככה לא מפקיעים. אז מה אתה צריך? שחק 5-5. פעם נעצה לי לראות דבר כזה. אין 5-5, אף אחד לא שיחק בחיים 5-5. אבל אפשר לשחק את זה. נכון. אז למה אתה לא משחק את זה? כי זה משחק הגנתי מדי. אתה לא יכול לשחק 5-5. זה מוגזם מדי. מה תעשה? איך תשים את הכנפיים? מה צריך כנפיים? כאילו המגנים שים עליהם כנפיים. כבר, האמת שראיתי דברים כאלה שקרו. אתה יכול לשחק 5-4-1, שזה סבבה. אבל גם זה הגנתי. 5-4-1? לא לשחק ככה. תעשה 4-5-1, ואז זה כבר אולי יותר טוב. אבל אתה עדיין משחק הגנה, לא. לא, זה פחות הגנה, זה קישור, אבל מדבר על לשחק הגנתי. תראה, הגנה, נכון שהגנה חשובה, אבל בלי חלוץ, אתה לא יכול לעשות כלום. הוכחה שכן. זה שהבקיעו חלוצים בלבד, קשרים, זה לא אומר שהחלוצים לא עשו משהו. אוקיי? זה לא אומר... השם הראשון שעולה לי לראש שאמרת את זה, זה דניאל דאפה. זה לא אומר שחלוצים לא עשו משהו, בסדר? זה אומר שהחלוצים לא קיבלו את ההזדמנות להפקיע, או שקיבלו כדורים ולא הפקיעו. או שהיה אגואיסטיות. או אגואיסטיות או דברים כאלה. תראה, הנה, למה אנחנו הולכים רחוק? לך, משחק הגמר, גמר גביע. 4 ניסיונות של איסט. חלוץ. 4 ניסיונות. החטיא את כולם. החטיא, פספס את כולם. אז זה לא אומר שהם לא מנסים. מי זה? אברומי היה מגן, כנף. נכון. אז זה לא אומר שהם לא...
כן. לא עושים את העבודה. הם עושים את העבודה, פשוט אין להם את הסיומת. אז אתה לא יכול לוותר על חלוץ. אפשר לוותר על חלוץ, אבל אפשר גם להגזים עם זה. למרות ש4-4-2 זה אחלה. 4-4-2 זה אחלה מערך. כן. ואפשר לי לעשות איתך דבר אחד, לדעתי לפחות. אמנם עשו את זה כבר. המנהלת עשתה את זה. אמרה מי הכי טוב בזה, מלך הזה, מלך הזה. אני רוצה לעשות איתך את זה. כי אתה, בוא נעשה את זה, די ניטרלי. כי הפועל חיפה אתה לא תגיד הרבה על מאמין. אז נעשה את זה ככה. לדעתך, מי צריך לקבל את שחקן העונה? לי יש אחד. אני עכשיו שיניתי. יש לי 3. יש לי 2. יש לי 3 וכולם מאותה קבוצה. גם יש, תמיד עכשיו גם יש לי 2 מאותה קבוצה. 3 וכולם מאותה קבוצה. 2 בבאר שבע, לי 2 בבאר שבע. או קנגווה, או ונטורה, או מיגל ויטור. מה יש שם מיגל ויטור? מיגל ויטור עשה כל כך הרבה לבאר שבע. הוא מאחורי הקלעים. אבל זה העונה הזאתי. נכון, גם העונה הזאת. עשה הרבה. מיגל ויטור הוא סמל. למה הוא רץ לקהל אחרי שהוא הבקיע את הגול במכבי תל אביב? כי הוא סמל. וגם כי זה השער הראשון שלו. נכון. אבל הוא עשה דברים אחרים. אני איתך הנוכחות שלו. בדבר הזה. אז אתה יודע מה? קינגס, קנגווה. אני חשבתי את האמת. יש לך שיכול. אני חשבתי על דן ביטון, אז אמרתי אני אשנה את זה כי הוא נפצע, אבל אם דן ביטון לא נפצע, יש מצב באר שבע הייתה בפער על בית"ר. נכון. אני אומר או קינגס, קנגווה, או ונטורה, או מיגל ויטור. גם דן ביטון. גם מזרחי אחלה שחקן. כן, נכון. אבו רומי. ברומי זה לא. לא, כי הוא חדש בקבוצה. לא, ברומי בלי שום קשר, זה לא שהוא עשה יותר לא, הוא אחלה שחקן היום. גם יש לך טוגריסה. אוקיי, יאללה, נעשה עכשיו איזה. הרכב השנה. אוקיי? נשחק במערך של 4-3-3, סבבה? אוקיי. 4-3-3, אוקיי. למה? אתה רוצה לשנות? לא. לי לא. יאללה, שוער. שוער. אסף צור. אסף צור, כן. אסף צור מגיע לו גם. אסף צור. מגן ימין זה שאלה קשה. אין הרבה מגנים שהם כאלה. מגן ימין הייתי הולך על יאללה ביטאי. יאללה ביטאי. או מזרחי. מזרחי גם. ויש לך גם את מרדכי. איתי יאיר מרדכי זה שעכשיו חתם אצלכם. הוא לא מגן ימין, אם הוא מגן שמאל, והוא כנף. למה? הבנתי שהוא על המשבצת של ביטאי יושב. אז כבר שינו אותו. הוא יכול גם לשחק שם, אבל הוא משחק ככנף שמאל. אוקיי, ואני הולך על ביטאי. אני על ביטאי גם איתך, אבל אמרתי גם מזרחי אחלה. שמאל רביבו. שום דבר לא ישנה. בפער הכי גדול שיש. אי אפשר להפקוף אותו בזמן. אם היית אומר לי עכשיו... מה בחר השם שלו? איזה קבוצה? לא, הוא לא בא, חלילי בעצם. רצית להגיד ענן חלילי? כן. לא, הוא לא בארץ, לא, ענן חלילי, אבל הוא גם לא בעמדה שלו. אבל הוא כאילו, תמיד אומרים שהם נולדו כאילו בגלל שהם לא היו באותו זמן, אז... לא, גם. הבנתי, אני יודע על מה אתה מדבר. יאללה, בלמים. צמד בלמים. זה לא חייב להיות צמד, אני אומר, אפשר להיות שזה אחד. גנדרני קרבאלי. אחרי מה שאמרת לי, מיגל ויטור, אני אעשה את זה. גנדרני קרבאלי זה צמד שאתה לא יכול להפריד אותם, כי תשים לב שהם משחקים בנפרד, ככה בנפרד. הם לא משהו, זה צמד, הם באים בצמד. אחרי שראינו שגנדרני לא שחק, שקרבאלי לא משחק. הם באים בצמד, אין מה לעשות. אין בלמים אחרים, עבדולאי סק ירד מהכס שלו, ירד. מכבי תל אביב אני לא רואה מישהו, לא סנטה ולא אף אחד שם. איתו, קמרה. אף אחד לא איתו, לא קמרה, אף אחד. באר שבע פחות בלמים. אור בלוריאן. יש לך בלוריאן, האמת. בלוריאן אחלה. יש לך בלוריאן שאפשר לשים אותו. אפשר, אולי. אבל אני רוצה את זה. הייתי חושב שאולי אם היינו שמים, גם גדרני בלם נפרד. הייתי רוצה לשים... בסדר, אני מדבר בנבחרת ישראל. הייתי רוצה לעשות צמד עם באר שבע, עם בלוריאן, אבל אין לי צמד איתי. דיופ. לא, אין, בלוריאן. אז נשאיר את גדרני וקרבאלי מהיחידים כרגע. קישור. קישור. קשר התקפי. אני לך על שלושה, קנגווה,
ונטורה ופירץ. אבל אני לא יודע כמה מגיע לו, אני לא יודע. למה לא? מעצבן אותי, כולם אומרים את השם שלו? פרץ תבחר על זה פרץ. תבחר פרץ. מה שיש לך בחירה לפרץ. דור או יליאל פרץ? דור. למרות שליאל פרץ חלק מבאר שבע. ליאל פרץ, אפשר. השלישייה הזו באמצע. כל פרץ אפשרי. כל פרץ, או ליאל פרץ, או דור פרץ. מסתדר טוב עם קנגו וונטורה. חתיכת קישור. משחקים כאילו בגמר, יכולת לראות את קנגו לא נח. פתאום אתה רואה אותו בהגנה, פתאום אתה רואה אותו בהתקפה, אתה רואה אותו לא יודע מה יש לו. אחד הקשרים הטובים. לא יודע מה יש לו, מה הוא אוכל, מה זה. אז היה. הוא גם אף פעם לא נגמר לאנרגיה, זה לא נורמלי. הוא שיחק משחק שלם. אני אומר לך, אם הוא היה משחק עכשיו את הגמר שהיה עכשיו של ליגת האלופות, הוא היה נובע לשחק. מה? הוא היה נובע לשחק. הוא כאילו נשאר לתמיד, מטורף. שלישייה קדמית. כנף ימין, נעשה כנף, כי זה לא שלישייה, אתה יכול לעשות את זה. לא, שלישייה קדמית הייתי הולך ימין, צילי, שמאל, שועה, ובאמצע שם את גיא מלמד. אני חושב שזו שלישייה מאוד חזקה. אי אפשר להתואר אותה ממש. שלישייה מאוד חזקה, אצילי ושועה הם כמו שהשדרן אמר במשחק, אם עכשיו אצילי ושועה יעשו את מה שהם יודעים לעשות לגיא מלמד, אז מה שהשדרן אמר, אף אחד לא יכול לעצור אותו ברחבה. הוא היחיד שיכול לעשות את זה. הוא חלוץ גב מעולה. הוא חלוץ בכללי טוב. חלוץ מעולה, אבל הוא גם חלוץ גב מעולה. הוא חלוץ אבל שהוא יכול, אני חושב שהוא יכול לנצל עוד יותר את הפוטנציאל שלו. ברור, לא, זה ברור. זה לא הכי טוב שלו, אני חושב. ברור, הוא צריך פשוט את השותפים המתאימים. כן, כי אני לא יודע כמה מכבי חיפה מבינה את זה ויודעת לנצל אותו. מניח שאם תשים אותו בביתר הוא יצליח הרבה יותר. או בבאר שבע. או בבאר שבע הוא יצליח הרבה יותר. אני חושב שבכל... אתה יודע מה? גם בהפועל חיפה. אני יודע, זה מה שבאתי להגיד. הוא כמו מיגל ויטור. כל שחקן שתשים אותו, לא כל שחקן, טעות שלי. כל קבוצה שתשים אותו, הוא יכול לפרוח שם. תשים אותו עכשיו בהפועל, תחזיר אותו להפועל חיפה. וואו. תראה מה הוא עשה לפני בהפועל חיפה, היה עד 20 ומשהו שערים. 17. לא, 21 שערים. לא, כל השאר זה היה אצלנו. 17, סבבה. אז עוד 4 אצלכם. אבל 17. בחצי עונה. נכון. 17 בחצי עונה. 17 בחצי עונה, אני לא חושב שדבר כזה קרה בליגת העל מתישהו. עכשיו היה 17. כמה הם מלך השערים? 17? 19. 19? על כמעט 37 מחזורים. 36 בגלל 37 פעם עכשיו. ופה זה על 17 על חצי עונה. שזה טוב. שים אותו ביחד. אני חושב שהרכב צריך להיות אסף צור. מגן ימני אני קצת לא בטוח, אבל ילד בטאי. גם מזרחי, בלמים קרבלי גדרני, בלם שמאל. דרך אגב אפשר לשים את פיינגזיך בלם שמאל. הוא מעולה. בלם שמאל, הוא מעולה, פיינגזיך. דרך אגב גם קורנו. קורנו יכול. רציתי להגיד מגן שמאל פיינגזיך או קורנו, ושכחתי שאף אחד לא יכול לעקוף את רוי רביבו, לפחות בשנים האלה. נכון, שוב עוד פעם. רוי רביבו לא מעולם הזה. רוי רביבו לא מעולם הזה, רוי רביבו לא מוריד ממנו, אבל כמחליפים, קורנו ופיינגזיך. אחלה, זה יכול לעבוד טוב. קישור, קנגו, ונטורה, פרץ, פחרת פרצים. והקדימה זה אצילי, שועה ומלמד. אני חושב שבכל עמדה, כל קישור הגנה דרך אגב, אצילי, שועה או גריסה, מטורף. וואו. אבל אמרתי בוא נעשה פלייאוף עליון ואז נרד לפלייאוף התחתון. אין פלייאוף תחתון, פלייאוף תחתון אין לך הרכבים. הפועל חיפה. מי תשים שוער פלייאוף תחתון? פלייאוף תחתון שוער. אין לך פלייאוף. ג'רפי או איך? לא, אין לך שוערים. גליקליך. אני מתנצל כאילו על הקבוצות של הפלייאוף התחתון, אין מה לעשות. לא, אבל יש שם שכמה אפשר למצוא שם. אם הייתם טובות, הייתם הפלייאוף העליון. לא, אבל אפשר למצוא איזה כמה שחקנים להוציא. לא בטוח שזה יהיה עכשיו בשליפה. תראה, חלוץ או גריסה, סבבה? מקדימה שים את אוגריסה. יאללה. בשאר יש לי גליקליך. יש לך גליקליך, יש לך אולי את... חשבתי שאתה רוצה להגיד ניב אנטמן. לא, אין לי. אין גליקליך. אין גליקליך. ימין, קח את דור מלול. דור מלול יכול לשחק. גם אפשר לשים אותו. בלמים. בלמים אין... קריצ'ה. אין, אתה צריך הגנה. מה היה לך בהגנה? אני יודע, אז מה נעשה למצוא כמה מקומות שאפשר שחקנים? אז אוגריסה בחלוץ, אתה שם לי. אוגריסה לא חלוץ. אבל שם אותו מקדימה. אז תשים אותו.
יש לך את חתואל, אתה יכול לשים אותו, מרטינז. אפשר מרטינז. עושים מרטינז, את חתואל לידו. יכול לשים את אוגריסה מקדימה. אפשר לשים, אני חושב שאוגריסה יכול לשחק כחלוץ. שמאל, מי יש לך בשמאל? אין לך הרכב. באתי להגיד אני ספורט היה שהוא לא שם. לא, אני ספורט. גומז. הוא היחיד. גומז, כן. אתה מבין, זה כאילו לקחת את הפועל חיפה ותפרק אותה. אין לך יותר מדי. זה קריית שמונה, הפועל חיפה וקצת. ואולי נתניה. נתניה, מי יש? גם נתניה. ג'אבר. יש לך ג'אבר בקישור, יש לך... ג'אבר לא קשר. לא, במגן, נכון. מי הבלמים? יש לך את, איך קוראים? נו, שדיבר עם קאטה נראה לי. נו, משהו לוי? מאור לוי. יש לך את אוזבילו בקישור, יש לך את דבור, יש לך את טברש. טברש לא היה בביתר? יש שניים. לא. אתה מבין? אז כאילו, אין יותר מדי. אתה הולך על קבוצות מהקורס הפלייאוף העליון. זה כמו שאני אעשה לך דבר כזה, ייתן לך לעשות לך את הליגה הלאומית. סליחה על ההשוואה, אבל אין לי ברירה. כן, כי אתה לא תמצא עכשיו מהליגה הלאומית. לא, אין. פלייאוף תחתון קשה לי למצוא עכשיו. אבל אם ממש נעשה את זה לעומק, נתחיל לחפש, אנחנו נצליח. מה שנקרא תחפש בציציות, אתה תמצא הרכב. אוקיי. אבל זה לא יהיה... לא מכיר את הביטוי, אבל זה לא הרכב שהוא... לא הרכב שמנצח את הרכב של פלייאוף העליון. זה בוודאות. בכלל. יש לך עוד משהו להוסיף? לא, שרק הלוואי ותהיה את אותה עונה כמו בעונה הבאה. אפילו יותר טובה. אפילו יותר טובה. שהפעם הקבוצות באמת יוכיחו את עצמם, פלייאוף העליון יהיה פלייאוף העליון כמו שצריך, הקבוצות של הפלייאוף העליון יעמדו בציפיות של האוהדים, שהבלגן במכבי חיפה ייגמר. לא, זה חייב. שמכבי חיפה תחזור לעצמה, אומנם אני אוהד חיפה שנייה, אבל צריך קצת את מכבי חיפה הזו שתהיה שם, כי אחרת, שוב פעם, זה לא תהיה עונה... אני אעשה לך דבר כזה, אם אין לך את מכבי חיפה בליגה, אין לך את הליגה. סליחה שאני אומר דבר כזה. לא, זה לא. כל קבוצה מהפלייאוף העליון. זה קבוצה שמחזיקה. הקבוצה הזו מחזיקה, היא תפסה את השם שלה, אין מה לעשות. מכבי חיפה זה מכבי חיפה. אם עכשיו היא תיעלם מהליגה או תרד מחשוב ליגה, היא קצת משעמם, יש לציין. כי בוא, אם מכבי חיפה לא הייתה כזאת גרועה עונה, לא יודע כמה עונה הייתה כזאת מפתיעה. זה ברור, כן. אז כאילו, מכבי חיפה די שינתה את העונה. כן. מכבי חיפה דאגה שהעונה הזאת תהיה מפתיעה ומעניינת, בתכלס. זה למרות שזה בא על ידי ביטוי בקטע רע, אבל בסדר, כן, בדיוק, זה בא בקטע רע. עדיין, אבל זה הפך את העונה לאחת העונות הטובות שהייתה נראה לי. פשוט אני לא חי בתקופות שהייתה איתך חי, אז אני לא יודע. היו עונות הרבה יותר טובות, היו עונות הרבה יותר... תשכח שהיה שם שחקנים הרבה יותר טובים. היו שם שחקנים שהם שמות... ג'ובאני רוס. שהם שמות שאנשים כאילו... ראובן עטר, נבקעת. זוכרים אותם והם כוכבים... כמו שאתה נתת לדוגמה, שפעם היית משחק איתם... ואחר כך אני נסיים את הפרק ואז אני אראה לך משהו ואז אתה תבין מה אני מדבר. וכמו שאמרת לי שהייתם קטנים, הייתם משחקים ואז אתם אומרים והנה ג'ובאני רוסו עם הכדור. נכון, זה השמות, היום אני לא... היום אני לא יכול להגיד חזיזה עם הכדור, זה ברשת. אז אנחנו נסיים את הסרטון, תודה רבה. היה לי מאוד כיף. היה מאוד כיף, גם לנו. ולהיפגש בסרטון הבא. ביי.